קרי בא והולך ובא, וליברמן מפרגן ואף מנדב את ואדי ערה לפלסטינים. והנה הניסיון להגיע לפיוס על ידי חלוקת הארץ לשתי מדינות שוב על הפרק. אך יש המבקשים להציב מול הישראלים ומול הפלסטינים מראה המציגה את הפתרון הזה כמהלך שאינו צודק ואינו ישים, שלא יאפשר באמת לקיים כאן חברה דמוקרטית ללא ניצול ונישול. כך הסביר השבוע ההיסטוריון אילן פפה בפני קבוצת פלסטינים אזרחי ישראל בדיון על מודל המדינה הדמוקרטית המשותפת. שפלסטיני אומר לי דאולתני שעבן חל עדל, אני משתגע. אני מחפש את הבית משוגעים, לפחות להיות שם יום אחד כדי להירגע. איך אתה יכול להגיד, תגיד אין לי ברירה, בסדר. בסדר, תגיד אין לי ברירה, אני חלש. אל תגיד לי שזה צודק, על מה זה צודק? על מה זה מתבסס הצדק? איזה צדק? אל תגיד לי, או שתגיד לי זה פתרון הגיוני. מה הגיוני בזה? זה רק אמצעי של החזק לשלוט בחלש. יכול להיות שאם הייתי גר ברמלה הייתי אומר אני מעדיף את זה על המצב הקיים. לשאלה שנשאלה מהקהל, כיצד ניתן לקדם את פתרון המדינה האחת בקרב הציבור היהודי, השיב פפה. אתה אומר בצדק, איך תשכנע פה את הציבור היהודי? אבל אתה יודע, אני אגיד לך על זה שני דברים. אחד, האפרטהייד בדרום אפריקה נפל, כש-98% מהלבנים עדיין האמינו שאפרטהייד זה דבר טוב. המצב פה לא ישתנה כי כל היהודים ישנו את הדעה שלהם. לא. מישהו צריך לשלם פה מחיר כדי לשנות את הדעה שלו. אתה חושב שבדרום אפריקה האנשים, בדרום אפריקה, היו גם כן ליברלים ציונים, ליברלים של אפרטהייד. היו ליברלים של אפרטהייד, אמרו, תשמעו, קצת נשנה, לא הכל נשנה. ומנדלה אמר להם, לא, אדם אחד, כל אחד. עכשיו, מה קרה בינתיים? התחיל חרם על דרום אפריקה. התחילו סנקציות על דרום אפריקה. אנשים, חוץ ממדינת ישראל, אף אחד לא שכר עם דרום אפריקה. האנשים לא רצו לשמוע זמרים מדרום אפריקה, לא רצו לקבל קבוצות ספורט מדרום אפריקה. הם לא שינו את הדעה שלהם כי יום אחד מישהו אמר להם, יש פה איזה מרצה טוב, אילן פאפה, הוא יסביר לכם למה זה לא בסדר. לא, בוודאי שאני לא נאיבי. השיחה הסתיימה עם מסר אופטימי. אנחנו מקווים שאנחנו באיזו תקופה אחרת בהיסטוריה, שפוליטיקאים הם לא האנשים היחידים שקובעים את העתיד שלנו. שאנשי צבא זה לא אנשים היחידים שקובעים את העתיד שלנו. שאנחנו לא לגמרי פסיבים. שיש לנו כוח, כג'מהיר, כאנשים. שיש לנו כוח לשנות מציאות. לא הכל יכול להיקבע מלמעלה לגבינו. ניתן לצפות בהרצאה מלאה באתר הטלוויזיה החברתית.